רומניה ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים בין חמישה לשבעה ביוני התקיימה בבוקריסט המועדורה החמישית של האירוע ימי תרבות יהדות ספרד. בשישה ביוני התקיים שולחן עגול בנושא יהודי ספרד במאה העשרים, ובין המשתתפים נמנה גם פרופסור אלי רכס מאוניברסיטת נורט ווסטרן שבארצות הברית. מומחה בהיסטוריית היחסים בין ישראל לעולם הערבי. בין ספריו וממריו המוכרים ביותר נמנים מיעוטים מוסלמים במדינות רוב לא מוסלמי, החברה הערבית בישראל אוגדן מידע, ערבי בישראל בין סיכוי לסיכון, פרופסור אלי רכס. זהו כינוס מאוד חשוב על המורשת הספרדית של היהדות בכלל ושל היהדות הספרדית במזרח אירופה. זה חידוש שלא נפוץ באזורים האלה וזה שופך אור על המורשת הספרדית מהיבטים שונים, גם מההיבט התרבותי, גם מההיבט הפוליטי. גם מההיבט הכלכלי, וזו הזדמנות באמת גם לתרום לחינוך של הציבור הרחב, גם הציבור האקדמי, גם הסטודנטים. צריך לזכור שהיוזמה היא גם של מכון סרוונטס וגם של האוניברסיטה, של התוכנית ללימודי ישראל, ואני שמח מאוד שיש לי את ההזדמנות, כמי שעוסק בלימודי ישראל אה, בכלל ובאוניברסיטת נורס-ווסטן בארצות הברית, לתרום לאירוע הזה. ב-31 במאי, ביער שורש שליד ירושלים, התקיים מפגשם של הישראלים יוצאי דור הוי, עיר בצפון רומניה, וסביבתה מוקדש לזכרם של נרצחי פרעות דור הוי. טקס האזכרה מאורגן על ידי דורון קולר, העומד בראש ארגון יוצאי דור הוי וסביבתה. מנהל המכון הרומני לתרבות, מרטין סלומון, הניח זר פרחים ליד אנדרטת זיכרון המוקדשת לזכרם של הנרצחים בעיירת הוי, סווני, דרבן, הרצה וארדווצפרוט. בין 50 ל-200 יהודים נרצחו על ידי חיילי צבא רומניה ב-1 ביולי 1940, כמעשה תגמול. מספר התיירים שהגיעו מישראל עלה ל-73,200 איש, המספר הגדול ביותר של תיירים שהגיעו מחוץ לגבולות רומניה, בארבעת החודשים הראשונים של שנת 2018, לפי המכון הלאומי לסטטיסטיקה. אחריהם היו התיירים מגרמניה, 72,500, ואיטליה, עם 69,100 איש. במקומות הבאים, תיירים מצרפת, 42,800, ובריטניה, 39,000. בין ינואר לאפריל 2018, לנו ברומניה שלושה מיליון תיירים, עלייה של כ-5.7 אחוזים, לעומת התקופה המקבילה בשנה שעברה, עם רוב המספר של הלינות בבוקרס כמעט אלף מחוז ברשוב, מעל אלף מחוז קלוז' אלף ומחוז פרחובה, אלפים התיירים הזרים מהווים כמעט 23 אחוזים מהמספר מספרים הללו. <מח> באוניברסיטה לרפואה ורוקחות גריגורי פופה שביאש נמצא המספר הרב ביותר של סטודנטים זרים שבחרו ללמוד ברומניה. לרשות הסטודנטים הזרים 48 מוסדות ממלכתיים ללימודים אקדמיים. באוניברסיטה ביאש לומדים 2,581 סטודנטים זרים מ-50 מדינות. רוב הסטודנטים מצרפת, 658, ישראל, 605, מרוקו, 299, יוון, 249, וטוניסיה עם 236. תחומי ההתמחות של רוב הסטודנטים הם רפואת שיניים או רפואה כללית עם לימודים בשפות האנגלית וצרפתית. בשנת הלימודים 2018-2019 תיפתח התמחות חדשה בעל פיזיותרפיה עם 45 מקומות. לימודים בשפה האנגלית. לפי הנתונים הסטטיסטיים של משרד החינוך, מעל 29,700 סטודנטים בינלאומיים היו רשומים בשנת הלימודים 2017-2018 ברומניה, מתוכם 22,900 רשומים ללימודי תואר ראשון, מעל 3,150 רשומים ללימודי תואר שני, כמעט 1,000 רשומים ללימודים לדוקטורט, מעל 750 רשומים בסטאז' וכמעט 1,000 בשנת מכינה. בוקארסט אינטרנשיונל פילם פסטיבל, B.I.F.F, 2018 כולל חלק מיועד לסרטים ישראל, בציון 70 שנים להיווסדה של מדינת ישראל ושבעה עשורים של יחסים דיפלומטיים בין רומניה לישראל. בקטע "פוקוס על ישראל" יוקרנו הסרטים "The Human Resources Manager" מנהל כוח אדם ו"Dancing Arabs" ערבים רוקדים בנוכחותו של האורח המיוחד של B.I.F.F. 2018, הבמא הישראלי, ערן ריקליס. קטע חדש אחר הוא סרטים קצרים. B.I.F.F התקיים בין 11 ל-16 ביוני. המהדורה ה-14 של B.I.F.F. מציין את 100 השנים שעברו מאז האיחוד הגדול של רומניה דרך קטע חגיגי שכולל עקרנות סרטים רומניים. הסופר הישראלי, אדגר קרת, השתתף בבוקרס ב-1 וב-2 ביוני ביריד הספרים בוקפסט 2018. הוא נכח בהשקת המהדרות בשפה הרומנית של ספר הזיכרונות "שבע השנים הטובות" ושל ספר הסיפורים "פתאום דפיקה בדלת". שגררת מדינת ישראל ברומניה, תמר סמש וגם הסופר עצמו העניקו כמה מילים לעמיתתנו יואנה ניצסקו. זה כבוד גדול בשבילי לארח כאן אצלי את אדגר קרת, שהגיע להשתתף ב... בבוקפסט השנה יש לנו ביתן קטן, והוא אורח הכבוד שלנו. הוא מייצג זרם חדש בספרות הישראלית, והספרים שלו, שלו תורגמו בפעם הראשונה, עכשיו לרומנית, למרות שהוא כבר מוכר במקומות רבים בעולם, ואני מקווה שהציבור הרומני ייהנה מן הסיפורים שלו. שלום שמי אתגר, אני עוקב אחרי תמר. בכל מקום שהיא נמצאת, אז היא הייתה בבריסל, באתי לבריסל, ועכשיו שהיא בבוקרסט אני מבקר כאן, ומאוד מתרשם ונהנה. היום היה היום הראשון שלי בעצם ברומניה, פעם ראשונה שאני מבקר ברומניה, ואני מאוד uh, מתרשם ומתרגש מכל האנשים כאן, שמאוד מאוד uh, חמים, אוהבים ספרות, וחשוב מזה, גם אוהבים בני אדם. ואני מצפה... Uh, למחר, מחר יש את הפרזנטציה ואת הבוקלון של הספר ואני כבר uh, ממתין לזה בכליון עיניים.